אנחנו מדברים, כמו שיש סינדרלה בעולם הכדורגל, סינדרלה בעולם התרבות, מדובר בקבוצה קטנה כזו, חברותית של מוזיקאים, של שחקנים, התאגדו ביחד, לקחו יצירות של חנוך לוין, הלחינו אותם, עשו מיני פיליטונים מאוד משעשעים, העלו את זה בקטן, וזה תפס, ותפס, עד שזה ממש זכה בפרס, הצגת הבידור של השנה. סיפור כמעט לא יאמן, אז בואו נראה את הסיפור של חיותה וההצלחה, הנה. מה זה כיף על הבימה הזו? זה רואים את זה, נכון? זה ממש נורא נעים, שזה כבר סיבה טובה לצאת מהבית. יום אחד יוצא לי בצוואר, בול קלה קטן. כל היום לא עושה כלום, אבל בלילה... למרות השם המפלצתי והפרס הנוצץ, הצגת הבידור של השנה היא... חיותה! מאחורי חיותה עומדת קבוצה צנועה מאוד שהתחילה בקטן. הפעם הראשונה הייתה במסעדה, שתבין כאילו כמה נמוך התחלנו. לא, מסעדה טובה, אבל מסעדה. זה היה נראה כאילו כלום, זה הולך להיות כלום. רק חלומות. החבורה הזו עשתה את הדרך למופע מצליח בכוחות עצמם. תפרנו לבד את התפורה, חשבנו על הכל מפרט התאורה, איזה פנס מגיע מתי. בלי מפיקי על, כוכבים או מערכות יחסי ציבור משומנות. אתם לא מתקדמים באמת בתיאטראות האלה? שיש להם הכל מסודר וממיני מפיקים. המנהל בנק שלנו מאוד מתקנה בהם, אבל אנחנו אישית לא, כי אנחנו מאוד, יש לנו את הפריבילגיה להחליט מה נרצה לעשות ולעשות את זה. המופע מורכב מטקסטים ומערכונים של חנוך לוין, שליקט והלחין רוני פורט, איש שבשנים האחרונות מבלה בכלל באולמות הקונצרטים הקלאסיים. יש איזושהי הפרדה מאוד ברורה, אולם הקונצרטים הוא פינגוויני, ולא כולם מיד משתגעים על הדברים המשוחררים האלה לבמה, מה אני אעשה? 40 שנה ישבתי עם חיים במיטה. אל פורט מצטרפים שחקנים, מוזיקאים ונערה אחת פרועה במיוחד. אין, זה פשוט מקום עלי השראה. לא במקרה יצא שבחיותה על הבמה יש בת אחת. אצל חנוך לוין באמת יש אישה אחת וכל השאר זה גברים מתוסכלים. חיותה לפני סבב הופעות נוסף. בכלל אני לוקחת הרבה מאוד תרופות בזוגו. תרופה שעושה משהו ותרופה שעושה משהו נגד תופעות לוואי שעושה תרופה שעושה. ולמי שמתחשק תיאטרון בלי מפעלי מינויים ומיני פינוקים, אז חיותה הממותה מחכה לכם. כן. אפשר לתפוס את חיותה הממותה בצוותא. והיא ממותה. טוב, מחנוך לוין.